מזמור לדוד, בהיותו במדבר יהודה, אלוהים, אלי אתה, השחריקה צמא לך נפשי, קמה לך ושרי, בארץ צייה ועייף בלי מים, כן בקודש חזיתיך, לראות עוזיך וכבודיך, כי טוב חסדך מחיים, שפתי ישבחונך, כן אברכך בחיי, בשמך אשא כפי, כמו חלב ודשן תשבע נפשי, ושפתי רננות יהלל פי, אם זכרתיך על יצועי, באשמורות אהגה בך, כי היית עזרת לי, ובצל כנפיך ארנן, דווקא נפשי אחריך, ביתמך ימיניך, והם מלא שואה יבקשו נפשי, יבואו בתחתיות הארץ, יגירו על ידי חרב, מנת שואלים יהיו, והמלך ישמח באלוהים, יתהלל כל הנשבע בו, כי יסחר פי דוברי שקר.